שלום ילדים, היום אני אקריא לכם את הסיפור אריה בן נעים ה-14 מאת נבו זיו. הסיפור התפרסם במסגרת ספריית פיג'מה של משרד החינוך בהוצאת ידיעות אחרונות ספרי חמד. אז בואו נתחיל. יום אחד הילד אריה בן נעים החליט שהוא כבר לא אוהב את השם שלו. כשהיה קטן אריה דווקא אהב מאוד את השם, אריה בן נעים. כולם תמיד אמרו לו, אתה בטח חזק כמו אריה. אבל כשאריה גדל והלך לגן, הוא פגש ילדים עם שמות חמודים ורגילים, כמו תומר, איתן, דפנה, יואב, עומר ועדי. לכולם היו שמות של ילדים, ורק לו היה שם של מבוגר. ההורים בגן התפלאו כששמעו את שמו, והילדים אמרו, אריה בן נעים? איזה מין שם זה? ילד קטן עם שם של סבא בן 80. זה לא היה נעים. ובאמת, גם לסבא של אריה קראו אריה. אצלם במשפחה זה מנהג, לקרוא לנכד הבכור כמו לסבא. מה לעשות? ככה זה משפחות. ובן נעים הוא שם המשפחה כבר המון שנים. עוד לפני שהמציאו את הטלפון, או את הטלוויזיה, או את הרכבת, והפסים, והשניצל, והקטשופ, והתריסים. אבל אריה בן נעים החליט שמספיק. ילד בן 6 לא צריך שם עתיק. באותו יום סבא של אריה בא לבקר וראה שאריה עצוב. כאריה לאריה, ספר מה קרה. זה נראה כמו משהו חשוב. ואריה סיפר. אז סבא אמר, אריה, יש לך שם מיוחד. שם כזה אין לכל אחד. זה לא שם שהגיע סתם. הוא עובר במשפחה שלנו כבר המון שנים. גם לסבא שלי קראו אריה בן נעים, ולסבא שלו, ולסבא שלו, ולעוד המון סבים. אבל אריה הקטן כעס. אני בכלל לא מכיר את כל הסבים האלה, אז למה לקרוא לי באותו שם? אני רק ילד, מה אני אשם? סבא אריה קם מהכורסה, ניגש לספרייה, והוציא ממנה ספר מאובק וישן. על הכריכה היה כתוב באותיות מסתוריות, ספר האריות. הוא פתח את הספר, הצביע על תמונה ואמר, הגיע הזמן שתכירו. אריה, זה סבא שלי, אריה בן נעים. אריה הקטן הביט באריה שבתמונה וסבא סיפר. הוא היה רב גדול מאוד, בעיר מאוד קטנה. היו לו עיניים חכמות וזקן ארוך, עוד לפני שזה היה באופנה. מכל האזור היו מגיעים לרב אריה, לשאול שאלה ולבקש עצה. הוא היה מקשיב, מענען ופוסק. תאכל פחות מצות, או שברי עליו ביצה. הרב אריה בן נעים היה ידוע בקולו המסתלסל ובגרונו הענק. וכשהיה מתפלל בבית הכנסת, השכנים היו צועקים, לא כל כך חזק. אריה הקטן לא התרשם. סבא, די, אני פשוט לא אוהב את השם. למה הייתם צריכים לקרוא לי ככה? וסבא ענה, כי ככה אתה מיוחד. כמה אנשים עם שם כזה אתה מכיר? רק אותך, ואת סבא שלך, ענה אריה הקטן. אז בוא תכיר עוד כמה אריות. גם לסבא של סבא שלי קראו אריה בן נעים, אמר סבא, ועבר לעמוד הבא. וגם הוא היה רב חובל מפורסם. הוא השיט אוניות בכל העולם, גילה אוצרות בבטן הים. היו לו רטייה על העין ושפם ענקי. וכשיצא להפלגה, מיד רץ להקיא. הוא היה שואג בתחילת כל משט, הביא פילים מאפריקה לסין, סיפר שבדרך נלחם עם פיראט, אבל אף אחד לא האמין. כולם ידעו, ההפלגות עם אריה תמיד בטוחות, בעיקר כי הוא לא יודע לשחות. זה באמת קרה? שאל אריה הקטן. כמובן, ענה לו אריה הגדול, אבל אם אתה משתעמם אפשר לסיים כאן, הציע. אבל אריה הקטן ענה, לא, אתה יכול להמשיך, לי זה ממש לא מפריע. טוב, אז האריה הבא קצת פחות מפורסם, אבל עדיין מאוד כישרוני. הוא היה סנדלר גרוע ומספר סיפורים גאוני. מדי פעם היה מדביק את האצבעות, לפעמים מפיל פטיש או כד, אבל כל מי שעבר בסביבה תמיד ידע שלאריה בן נעים יש סיפור נחמד. היית בא עם חור בנעל ויוצא עם אגדה בסל. הוא היה פורם, חותך, דופק ותופר, אבל בעיקר נהנה לספר. 3 פעמים הוא בלם מסמר, פעמיים שרף את בית המלאכה, אבל בסך הכל גם האריה הזה הוא חלק מהמשפחה.
ואריה הקטן שאל, ומה עם סבא שלו? ואריה הגדול הכריז, תכיר את, איך לא, אריה בן נעים, המתאגרף הידוע. גם עליו שמעו בכל העולם. מי לא פחד מאריה ראש פרוע? על כל מתמודד הוא גבר בלי שום בעיות. ניצח גברים, נשים, ילדים וחיות. התאמן המון, הרים משקולות. בחורף לבש גופייה, ובקיץ גם כפפות. הקהל באולם קפץ כשאריה היה נכנס, ותמיד גם נשאר לו בעין פנס. לפתע אריה שאל, סבא, למה יש עמודים ריקים בסוף הספר? סבא חייך, אלה עמודים ששמורים לאריות הבאים מהמשפחה. אבל, אמר סבא וסגר את הספר, אולי אתה צודק. אולי אתה באמת צריך שם של ילד בגילך, כמו אורי, עידו, גיא או איתי. האריות מהספר ישנים ומלאי אבק, ואתה כל כך טרי, בריא וחזק. אתה פשוט לא אוהב את השם שלך. למה היינו צריכים לקרוא לך ככה? סבא קם, הרים את ספר האריות וניגש לספרייה. אבל רגע, סבא, קרא לו אריה הקטן, לא כדאי שנחכה עוד קצת? אולי בעצם השם שלי לא כל כך נורא. אריה בן נעים זה שם מיוחד. שם כזה אין לכל אחד. ובמשפחה שומרים עליו כל כך הרבה שנים. דווקא עכשיו לשנות? לא נעים. סבא חייך ושאל, ואם הילדים יצחקו יעשו לך בעיות? ואריה ענה, אז אני פשוט אספר להם על כל האריות. וכך, בגיל 6, אריה בן נעים התפרסם, בתור האריה האמיץ ששמר למשפחה על השם. ולספר האריות הישן, אחרי 13 דורות של אריות ותיקים, נכנס עוד אריה בן נעים. אריה בן נעים ה-14. זה סוף הסיפור, אני מקווה שנהנתם ממנו, ונתראה שוב בסיפור הבא.